אני ילידת הארץ, אני באה למשפחה, אני ממשפחה עם 8 ילדים, משפחה שבאה מעיראק בשנות ה-50, ממש נטולת אמצעים, עם אמא פייטרית לביאה ממש, ועם אבא חולה מאוד, בתנאים מאוד לא פשוטים. הסיפור של המשפחה שלי הוא בעצם סיפור של מדינת ישראל. כמעט ללא סיכוי. הרבה מאוד אנשים טובים בדרך עזרו לנו. אבא שלי היה איש מאוד חולה, הוא לא תפקד בכלל כאבא. ואמא שלי נסעה בכל הנטל הזה לבד. אני ירושלמית, נולדתי בירושלים. נולדתי בבית חולים הדסה. הילדים שלי נולדו בהדסה. אני הגעתי לטיפת חלב שהקימה הדסה. אני הגעתי לחיים הציבוריים ממש במקרה. הרקע שלי הוא מורה, לימדתי הרבה מאוד שנים. עד שיום אחד באו אליי חברים וחברות שלי ממערכת החינוך, ואמרו לי, את הולכת לנהל את האיגוד המקצועי שלנו. הייתי שרת תעשייה במסחר, אישה ראשונה, יושבת ראש הכנסת. פעם ראשונה, אבל לא רק פעם ראשונה, בעצם יחידה. בכל המקרים שהגעתי, לא הבנתי למה, מה הסיפור? למה אנשים לא היו שם בכלל? למה אתה חרוץ ואתה לוקח את התפקיד ברצינות ואתה מרגיש את המחויבות הציבורית? למה בעצם לא? הרבה פעמים אמרו לי, באיזה שקט את מנהלת את זה? תראי, הנשיא בוש, סרקוזי, אנג'לה מרקל מגיעים, את עולה ונואמת. ובליבי אני אומרת, מזל שאתם לא רואים את דפיקות הלב, ואתם לא רואים את לחץ הדם. מקום מרתק. אין שעה שדומה לשעה שנייה. אתה גם על יד ההיסטוריה, אתה גם חלק פעמים, חלק מההיסטוריה, אתה עושה אותה, אתה בונה אותה, מכאן גם האחריות העצומה. אישה משפיעה גם על האג'נדות שלי. קידמתי עכשיו כמה הצעות חוק, כמו ערכת חופשת הלידה, כמו שילוב נשים בוועדות חקירה, ומלא נושאים מן הסוג הזה, שמדברות בעיקר על פנסיה נשים. אני חושבת שמדינת ישראל היא מדינה מוסרית, בתנאים בלתי רגילים או בלתי סבירים, ואני מאמינה שהישראלי הוא רודף שלום והוא רוצה אותו, והוא חייב להשיג אותו. אנחנו חייבים, אין לנו ברירה אחרת. אנחנו חייבים להשיג תוך משענת או תוך הישענות על רגל ביטחוני. יש לי 3 ילדים, בן זוג שמאוד מאוד מאוד מסייע לי. מבחינה הזאת אני ברת מזל. אני היום סבתא לי 2 נכדים, זה נורא מסובך לנהל את זה ביחד, אבל זה אפשרי. אני עכשיו אדבר לפני ארגון מאוד חשוב, ארגון הדסה, תסתכל שם על הנשים הללו, זה דרך חיים. ארגון מאוד מאוד חשוב, שאני החלטתי להיות חלק ממנו, ואני גאה שקיבלו אותי למשפחה הגדולה של הדסה. באמת צבא. צבא של נשים שמחליט שהוא מקדיש את חייו למשימה הזו, זה נוגע ללב. אני בכל פעם שאני רואה אותם, נחנק לי הגרון. כל פעם. אני חושבת שמדינת ישראל היא נס בזכות אנשים מאוד טובים, יהודים טובים בארץ ובעולם, ואנשים שסייעו לה, וביחד מכל כך הרבה מדינות עשינו מהעם הזה משהו שהוא יוצא דופן. מדינת ישראל היא סיפור הצלחה אדיר.